יופי, ועכשיו תכבי. כל הכבוד. ועכשיו עוד אחד. עד שנבין נר ועד שזה, זה כבר יגמר. יאללה, תדליקי מפה. אפשר לעשות גם סרט? יופי, ותמשיכי. דוד אילן, אפשר גם לעשות סרט? כן. יופי. עוד אחד אחרון. ועוד אחד אחרון. אני שאני יודע. אתה רוצה בוא נעשה סרט? איתה? חכי רגע, חכי. חבל לך על הזמן. שידעת בלי להסתכל. כל הכבוד לך, את מלכה. את מלכה. משהו. שתזכי לשם. אוי, התבלבלתי. עכשיו בסרט, אתה מוכן לעשות סרט? נו, דוד אילן. דוד אילן, מה יהיה איתך, מה? רגע. עזוב, תעזור. נו, דוד אילן. שפה זה רץ? רגע, אני מבקש משאלה. רגע. רגע. כן, תבקש משאלה. לשנה הבאה עד 120 שנה. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לאילן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לאילן. חג לא שמח, לא פורח היום, יום הולדת לאילן. חג לא שמח וזר לא פורח היום, יום הולדת לאילן. זה אייפון.